אז מה קורה חברים, כאן משה ואנחנו בסרטון חדש של ברול סטארס. היום הוא רוצה לקנות איתכם פה סקין חדש. אני לא יודעת שאני עושה את זה, אבל אני קונה לי פה סקין. טוב, אני אקנה את הסקין של מקטיה, תרשמו לערוץ שלי, תפעו את הבנם, תדעו מלאי. תרשמו גם לערוץ של אבשלום, וגם לערוץ של איתן, וגם לערוץ של אח שלי בן מובי, וגם לערוץ של מהר ובריין אין דה גיים. יאללה, בואו נתחיל במסע. יא אשכרה הסקיל של מקס, בוא נראה שאני כל סקיל. וואי, טוב בוא ניקח את זה איתו בטחה. וואי, אשכרה הסקיל של מקס. יא עכשיו רוצים לפתוח את זה פה מגה בוקס. יאללה, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, אחד עשרה, שתים עשרה, שלוש עשרה, ארבע עשרה, חמש עשרה. וואו, חבור את השקרה. יאללה, בואו נתחיל במשחק, נשחק עם הסקין החדש של מקס. אני עושה לכם פתיחת תיבות של הברול פאס הבא. טורבו טיים! בואו נפרק את הקרה הזאת. אוי שיט, אני מוי פי. אוקיי, יאללה. צריך להיכנס מחדש. אוקיי, יאללה. עכשיו בואו נעשה משחק. זה פעם יאללה. מה הייתי קונס לו את הסקין שלו? כל כך אני נראה לי שאני לא קצת רעי. אני אומר לי גם יותר טוב. תראי שבלתי זה נראה לי את הסקין החדש נתחיל לבוא את הסקין החדש על כל החדש לסקום הרצה. רגעים אם אתם רוצים, אם אתם רוצים לבדוק איפה יש שחקנים, אתם לוחצים על זה, אבל לא לכוון כאילו איפה יש שחקנים. קבלם פאו, זאפ סיזל! קדימה גם לשחק עם חלק, עם חלק מהברולרים שעשו לי במגה בוקס. נגיד ניתן לי זוכר שיצא לי. כן, ניתן לי זוכר שיצא לי. נשחק גם ניתן. איזה מהר זה על בוי. ככה. טוב, אתם יודעים שאני לא צריך להוריד עסקיות. אוי לא. ממש לא רוצה למות עכשיו. לא! כבר כבר חבל קבוצה. אוי, הוא חזר? אני נשארה שני האחרונה. אני אשחק עם ליטה, כי היא הייתה לי. יאללה. אוקיי. אני אשחק עם ליטה. וואה. רגע, רציתי להגיד, קניתי את הסקין לכבוד העלייה
16,000 גביעים. יש כבר סקין. לא רצי! לא עומד? לא! עוד הייתי משאיר עם את הדוב שירוג אותם. הבאה הייתה נראה לי איזה זו. תביא על המשחקים. יו, עם פלי. גולי את החדש. אחרי זה רק איזה שתי משחקים עם מקס, ויאללה, זהו. תימו, אני גם אראה לכם איך קוראים למשחק הזה שפעם שעבר, המשחק חדש שיוצא לאור, יכול להיות שאני אראה לכם את זה בסוף הסרטון, אם אני לא אשכח. ולכם משחק נמאס, אני אראה לכם את זה. יכול להיות שם. תמשוך אחד אליי. אני חושב שהסקין של מקס הייתה בחירה טובה. תראו מולדים. ביי. מה, נהרגתי? הוא שימשוך אותו מקפצה. היי, מוגענו היה. זה פה, הנה אתם רואים, הוא הכי למטה מצד שמאל. ככה קוראים לו, תסתכלו. יאללה, בואו נתחיל, בואו נמשיך. בואו נצטרך לשחק עם הסקין של מקס פעם אחרונה וזהו. אני חייתי לתת איזה נראה. שיט, אני פה וייפיי. אני וייפיי. אתה מוד כבר, אחי. טורן איתי מן. מן אנרגי! אוש! טוב, שערו אותי, לא אכפת. יאללה, למה לא הולך? הנה, תרגיע אותי, אני אתן לך להרוג אותי. תרגיע אותי. קדימה, תרגיע אותי כבר. קדימה, אני הולך למוות, יאללה. הלכים כאילו ועל המוות. יאללה, לא שמישהו כבר ירוג אותי, מה נהיה להם? או, טוב. תירשמו לערוץ, תפו את הפעמון ותתנו בלייק, נתראה בסרטון הבא. ויאללה, ביי.